חברים, בדיחה קטנה בחסות ארומה אחי אילת של נאור, מקום אירופה. יום אחד מורה מחליפה הגיעה לכיתה, אמרה, טוב, עכשיו אני אשחק איתכם משחק. כל אחד יתחיל חלק של ציור ויספר מה הסיפור הזה, מה הציור מתקשר אחד לשני. ניסו, הילד הבעייתי, החליט שהוא מתפרץ. אני, אמרה לו, ניסו, אתה תעמוד בצד, אתה לא משתתף במשחק. למה, ויכוחים, לא משתתף. טוב, יאיר, בוא תתחיל בבקשה, תעשה לנו חלק ראשון של הציור. יאיר, תספר לנו מה אתה מצייר גם. אומר לה, המורה, אני ציירתי בית. אומרת לו, כל הכבוד, יאיר, איזה יופי, ממש יפה, מרשים. ניסו מתפרץ, אני, ניסו, תעמוד בצד, אתה לא משתתף, אני אחליט אם אתה משתתף. שני, בואי בבקשה, תמשיכי את הציור, ותספרי לנו כמובן מה את מציירת לנו. אומרת לה, המורה, שמש, יום יפה בחוץ וזה, מעל הבית, יפה. כל הכבוד, שני. ניסו, המורה, נו מה איתי? ניסו, תעמוד בצד, אתה לא משחק כרגע. איציק, בוא בבקשה, תמשיך את הציור, צייר ותגיד לנו מה אתה מצייר. זה נורא יפה, אבל מה זה? אבל המורה, היה שלג לפני שהיה שמש, שמש המיס את השלג, זה נזילות ככה של השלג. היא אומרת לו, וואו, איזה יופי, איזה חשיבה, אני אוהב את החשיבה שלך. ניסו, המורה, מה איתי? נו, מה איתי? ניסו, כשאני אחליט אתה תשחק. נסטיה, בואי בבקשה, תמשיכי את הציור. נסטיה, זה יפה, אבל מה זה? זה דלת לבית, המורה. היא אומרת, איזה יופי, איך אני אוהב את החשיבה של הכיתה הזאת. הכל מתקשר אחד לשני, זה ממש מושלם. זה מושלם. ניסו, המורה, נו, המורה, מה איתי? ניסו. טוב, אתה יודע מה? בוא, תמשיך את הציור ותגיד לי מה אתה מצייר שם. ניסו, מה זה? תכף, המורה. כן, אבל מה זה? מה זה קשור לציור? המורה, תכף. ניסו, מה זה? זה אבא שלי מתכופף במקלחת להרים את הסבון. חברים, הבדיחה בחסות ארומה אחי אילת, המקום של נאור.